ערב שבת שלום, פרשת שבוע, פרשת אמור. התורה, פרשת אמור, מביאה לנו את הדינים של קדושת כהן, שהסיבה ש, שכל הקדושה הזאת גם היא באה אליו, הרמב"ן אומר שהוא, כיוון שהוא אמור להיות הקו המקשר בין עם ישראל, להביא שבשמיים, אז התורה אומרת שהוא צריך להיות קדוש. עכשיו, מה זה קדוש? אומר הרמב"ן שקדוש זה עניינים של פרישות. אם לכל אדם יש לו את הדין שמותר לו להתחתן ולהתעמות לכל, לכל מיני... לאנשים רגילים, אז לכהן עשו מניעות בעניין הזה, ועל ידי המניעות האלה הוא שומר על קדושה מסוימת, שהתורה אומרת לנו שהסיבה שצריך להימנע מזה, כי כתוב וקידושתו פסוק ח' וקידושתו כי את לחם אלוהיך הוא מקריב, קודש יהיה לך כי קדוש אני אדוני מקדשכם. אז כיוון שאת לחם אלוהיך הוא מקריב, הוא הקו המקשר בינך לבין הקדוש ברוך הוא אז התורה הביאה לו דינים שהוא אמור להימנע מהם. ומה הדינים שהוא אמור להימנע מהם? אז התורה פותחת בדינים של כהן אדיוט, ומביאה שלכהן אדיוט, היא פותחת קודם כל, כל בדיני טומאה וטהרה שלו, שאסור לו להיטמות למתים, לא ייטמא בעמיו, כי אם נשארו הקרוב אליו, לאמו, לאביו, לבנו, לביתו, לאחיו, ולאחותו הבתולה, אשר לא הייתה לאיש, כן, כי אם היא הייתה לאיש, אז הוא לא יכול להיטמות אליה. כי כל הסיבה שאדם, חלק מהסיבה שהתורה נתנה לאדם להתאמות למתים, זה בשביל שהוא ידאג לצורכי המת, והוא צריך לדאוג לכל מה שצריך לגבורה, ולכן יש גם, יש גם את הדין של אונן, שהרי אונן בזמן של עד שמתו כל לפנה, עוד מותו מונח לפניו, ועוד לא מסר אותו לכתפים, לחברה קדישא, או שהוא לא עשה את ההספדים וכל מה שצריך לגבורה, הוא פטור מכל המצוות, ואי אפשר לצרף אותו למניין, ויש עוד כל מיני דינים בנושא הזה. אז... אבל בכל אופן, לקרובים שלו, יש לו חיוב לדאוג לקבורה שלהם. וגם לאחותו, כל עוד היא לא הייתה לאיש, הוא צריך לדאוג לקבורה שלה, כי ברגע שהייתה לאיש, זה כבר חיוב של בעלה. אבל עד אז יש לו חיוב, שבעת קרובים, להם הוא דואג. חוץ מזה, אסורו להיטמע. לא חוץ, וזה לגבי, לגבי הדינים של טומאה וטהר. לגבי הדינים של, של נישואים גם, הוא לא הותר להתחתן עם כל אישה כמו יהודי רגיל, אלא יש לו מניעות. בפסוק ז' התורה מביאה, אישה זונה וחללה לא ייקחו. ואישה גרושה מאישה לא ייקחו כקדוש הוא לאלוהיו. אז אסור לו לקחת אישה שהיא גרושה, וגם חללה, מי שנולד מפסולי כהונה, כגון אד, בת של גרושה, גם הוא לא יכול לקחת, עם גרושת חתנה עם כהן ונולדת בת שהיא פסולה מ, ל, ל, לכהונה, אז הוא גם לא יכול, אם הוא מתחתן איתה, זה גם לא, כיד, זה גם לא יהיה, לא ישמור על הקדושה שלו. אז התורה אומרת לנו, חוץ מזה, וקידשתו. מה זה וקידשתו, אומר רש"י, שעל כוחו, אם לא רצה לגרש, אלקיאו ויעשהו עד שיגרש. אז כיוון שהוא הקו המקשר בינך לבין הקדוש ברוך הוא, זה לא רק קדושות שהוא צריך לנהוג בעצמו, ואם הוא רוצה זה עניין שלו, ואם הוא לא רוצה זה לא עניין שלו, אלא יש חיוב לעם ישראל, לה, לאנשים האחראים, לדאוג לזה שהוא ישמור על הקדושה שלו. זאת אומרת שלקדושה הזאת, שהיא מבדילה ומרוממת אותו משאר העם, יש לה משמעות. המשמעות שעל ידי המשמעות הזאת רק אז הוא ראוי, הוא שומר על הקדושה שלו והוא ראוי לעבודה. וזה הסיבה שיש את כל המניעות האלה. ובכל אופן התורה נתנה לו את הרשות להיטמע לשבעה קרובים. ובחינוך ראיתי שמובא בשם החינוך שהסיבה למה אנחנו מתירים לו את שבעת קרובים שהתורה נתנה לו, התורה מרחמת האנשים, וידעת שזה מאוד קשה ואנחנו נותנים לו לפחות את העניינים של השבע האלה שהם מאוד קרובים אליו ויש לו צער מאוד גדול שאליהם הוא יכול להתעמוד ולדאוג לכל מה שצריך. אבל בכל אופן אנחנו רואים שאפילו שככה, לכהן גדול שהוא כבר ברמה יותר גבוהה, אנחנו הצבנו רב שונה, אמרנו לו שגם, בפסוק י"א, וכל והנפ... נפשות מת לא יבוא, לאביו ולימו לא יתעמה. אפילו לאביו ולימו זה האנשים הכי קרובים אליו, אנחנו מבקשים לנו להתנהג מעבר לרגשות אנושיים. ואסור לו להיטמע, וחוץ מלהיטמע, זה לא רק שאסור לו להיטמע וללכת ללוויה, הוא גם אסור לו לנהוג מנהג אבלים אפילו. כתוב אה, בפסוק י' שלכהן, במילא את ידו ללבוש את בגדים, את ראשו לא יפרע ובגדיו לא יפרום. אז התורה אומרת שאסור לו לפרום בגדים, או כל מיני דברים שאנשים נוהגים לעשות באבלות. הרי יש חובה, כתוב שאדם שנפטר לא מת, הוא חייב... לקרוע וכל הדינים האלה, יש דיון עם סדוריית או דרבנן, אבל בכל אופן יש מנהגים שאנשים נוהגים בתור אבלות, ולכהן הוא אמור לשמור על, להתנהג רגיל. זאת אומרת, מעל האנושיות, ולמה? כי בגלל שהוא הקו המקשר, והוא מי שאמור לחבר בינינו לקדוש ברוך הוא, אז הוא מופרש משאר העם, והוא לוקח על עצמו עוד פרישות, והוא צריך להוסיף עוד קדושה, והוא צריך להתנהג מעל הכל. ועם כל זה, אנחנו רואים שמובל שכתוב על הכהן ועל כל נפשות מת לא יבוא, לאביו ולימול לא יטמא ורש"י ש... מדי... מדייק שכתוב, מזה שכתוב ועל כל נפשות מת לא יבואו, לאביו ולימול לא יטמא הרי כתוב כל נפשות, לכאורה כל נפשות, זה כולל את כולם, בשביל מה כותב? לאביו ולימול לא יטמא אז אומר, רש"י מדייק, רש"י אומר לו, בא להתיר לו למד מצווה. מסביר השפתי חכמים, שבגלל הכפילות הזאת, הרי לכאורה כתוב כל, כל נפשות. למה כתוב לאבו ולאמו? אז הוא אומר שרק מד מצווה הוא מותר. זאת אומרת, אפילו שיש לו כל הדינים של הקדושה האלה, ואני אומר לו, לאנשים הקרובים אליך, למה שלכאורה נטיית לב, הרצון האנושי אומר, שצריך לה, כן להתעמות, התורה בכל אופן אומרת לו, יותר מזה, הוא צריך להיות יותר פירוש מזה. אבל עם כל זה, מה אנחנו אומרים? אנחנו אומרים שמותר לו להתעמות למת מצווה. ולכאורה, מה אנחנו רואים כאן? יש כאן עניין גדול. הרי אם זה עניין של קדושה, וזה הרי קדושה שלא נובעת ממנו, אלא זה מהות של קדושה, כמו שאנחנו גם רואים שהעם מצווה להפריש אותו, למה למת מצווה אנחנו אומרים לו להתעמות? אני חושב שאפשר להגיד כאן, רואים מכאן יסוד גדול. לפעמים, גם אם אדם ברמה, מדרגה מאוד גדולה, אז... התורה באמת, וגם התורה, וחכמים, אנחנו נותנים, נותנים כל מיני גדרים, וכל מיני סייגים, וכל מיני הגבלים, אבל עדיין, אנחנו, אנחנו חושבים, וחשוב לנו על זה, שישמור על דרך תקינה שבה העולם צריך להתקיים. ולכן, לאביו, לאמו, כל אלה בסדר. כיוון שהוא קדוש כל כך, הוא מופרש כל כך, אז אנחנו יודעים, העם אה, היה צריך לדאוג כל מיני דברים שלו, כמו למשל שהיו דואגים שהכהן... הכהן גדול, לפני יום כיפור היו דואגים לעוד לא, לא, לא אישה, היו דואגים לקומץ צריך לכהן גדול, כל דבר שהיה צריך לסדר, היו דואגים לו. אז גם לאביו ולימו ולכל הקרובים ולכל אלה, אז אוקיי, את הצד של האבלות, של הצער, אנחנו לוקחים, אנחנו אומרים לו לך, אבל לדאגה, למה שצריך, אנחנו יודעים שמסתבר שהיו דואגים, היו עושים את כל זה במקומו, היו דואגים לו. אבל כשיש מת מצווה, מה זה מת מצווה? מת מצווה זה מת שנמצא באמצע הדרך, ולא יודע מקרוביו, ואין מי שדואג לו. אז זה כאן דבר, לכאורה, אם היינו באיזה התנתקות, היינו אומרים, אה, הוא קדוש, קדוש אסור לו להתקרב לשום דבר, הוא לא דואג לשום דבר, הוא הולך כמו אה, משהו מופקע מהעולם, אז גם זה לא קשור אליו, הוא יגיד, לא, מישהו אחר יטפל, והתורה אומרת לנו, לא. כן, שאין מישהו אחר, ושאין מישהו אחר, אין מה, מה שידאג לדבר שיעשה, התורה אומרת לך, הכהן גדול, אתה האדם המופרש, הגדול, הקדוש, מעבר לכל העם, גם אתה, שאין מישהו אחר, אתה אמור ללכת ולדאוג בעצמך, ולרדת ולהיטמות בטומאה שהיא הכי חמורה של טומאס מת, ולעשות מה שצריך לעשות. בעזרת שם, ש שאנחנו ניקח מוסר מעניין לזה, ולפעמים גם במקומות שנחשוב זה לא לפי כבודנו, נדע שנדע שמתי שצריך לעשות, נעשה מה שצריך לעשות. שיהיה לנו שבת שלום.